סדרות ילדים הם בין הדברים הכי מצונזרים שיש. כדי להתאים לקהל יעד של ילדים קטנים, סדרות לרוב נוהגות לנסות להפות את המציאות, והדגש על המילה לרוב. עם כמה שטלוויזיה לילדים יכולה להיות מצונזרת, כותבי הסדרה צריכים להתאים את עצמם וההודעות שלהם גם לעולם הקשה שנמצא בחוץ, שהוא לא תמיד הכי נחמד, והרבה פעמים די fucked up. להחליק בדיחות שחורות פה ושם זה משהו שסדרות כל הזמן עושות. אבל מה עם סדרות שכל משמעותן הן להיות fucked up, ולא מדובר בפרק או בדיחה אפלה אחת? לא בדיחה מוזרה או מאוד לא חינוכית, אלא אשכרה בכל הסדרה. וזה שסדרה היא fucked up לא אומר בהכרח שהיא תהיה רעה. אבל הקטע הוא שקיימות ברחבי העולם יותר מקרים של סדרות ילדים שהן ממש אפלות ונשתיות, שבאמת גורמות למשחקי הכס לראות סדרה לילדים. ובזה אני מדבר ברובן סדרות שלא שודרו במיינסטרים האמריקאי, וכנראה באמת שלא שמעתם עליהם אם אתם לא בצד המוזר של האינטרנט, ושווה קצת להרחיב על מה הן. לא כולן בהכרח סדרות לא מוסריות, אבל כולן בהכרח משהו שבשלב מסוים כנראה הורה מסוים סגר לילד שלו את ערוץ הילדים מראש, שבהן הסדרות הופיעו, כי פשוט לא רצה שהוא יראה את זה. אלה 9 סדרות הילדים הכי fucked up שנוצרו בכל ההיסטוריה. מיסטר מיטי היא כנראה הדוגמה הכי מפורסמת וברורה ברשימה לסדרת ילדים fucked up, שאם אתם לא מודעים פה בארץ למה מדובר ואני לא מאשים אתכם, מדובר בכנראה הסדרה הכי fucked up שניקולודיון שידר אי פעם, לרמה שבאמת הם היו צריכים להפסיק לשדר אותה כדי להפסיק להפחיד אנשים. אז מיסטר מיטי היא סדרת מערכוני בובות בתקציב נמוך מערוץ ניקולודיון שהחלה ב-2005, שמספרת על חבורה של נערים מטומטמים שעובדים במסעדת מזון מהיר, וזה פשוט ניסיון של ניק להיות יותר אג'ים ולפנות לנערים במקום קהל היעד שלהם של הילדים. הסדרה הייתה מתחילת שידוריה במחלוקות על צנע מסוימות, כמו צנע שבה אחת מהדמויות פארקר אוכלת בשר חי ומקיאה תולעת ענק, שכדי לא להרוס את התדמית של המסעדה הם משום מה קוראים לעובד בגן החיות שמגיע לצוד את התולעת וליטרלי פשוט אוכל אותה במקום. כן, זה בערך כל מה שצריך לתאר פה. יש מערכוני בובות שונים שמציגים דמויות נוספות שלא נראות נוחות, ובכוונה כמו מין זומבים, כמין ביקורת מאוד מאוד עמוקה של תאגיד ניקולודיון על לעבוד במסעדת מזון ועבור תאגידים קפיטליסטים וכל זה, ועמוק לסדרה מתאגיד ולניקולודיון. הפרקים בסדרה בכוונה מציגים סיטואציות מוזרות, כמו כמה פרקים שחוזרים בהם הגג שהם בעצם מתגנים לעצמם את הידיים של העובדים הראשיים, ואז הם פשוט אוכלים לעצמם את הידיים כדי לא לסבול מכאב הכוויות. עכשיו, כמובן שבגלל שזה שודר בניקולודיון ועוד בשעות הרגילות של סדרות הילדים, שבכוונה המפיקים עשו את הבובות שיראו כמה שיותר מכוערות שאפשר, ומציגים בכוונה כמה שיותר סיטואציות שדורשות אפקט גועל ודחייה, הסדרה לא התקבלה באהבה גדולה, וזה הגיע למצב שניקולודיון באמת קיבל תלונות על למה לעזאזל הם משדרים סדרה כזאת. שלא מדובר בסדרה בהכרח לא מצחיקה כל כך, אלא פשוט באחת נורא אג'ית לתכני הערוץ, שלא לוקחת את עצמה יותר מדי ברצינות, באופן שזה לא מתאים פשוט לשאר הסדרות היותר טובות שיש בערוץ. הסדרה עדיין מדורגת לרוב ברשימות טופ 10 שונות, כסדרה הכי נוראית שניקולודיון שידרה, והניסיון שלהם להיות אג'י אומנם לא הצליח, אבל יש עד היום בארצות הברית למיסטר מיטי אצל רבים מקום של נוסטלגיה. דווקא בגלל כמה ניסיון היה גרוע בהשוואה לסדרות אגדיות אחרות של ניקולודיון ששודרו באותו לוח שידורים בתקופה, כמו אינביידר זים, קסם של הורים, וכמובן אבטאר. ג'וי ג'אנקשן הייתה בספק סדרה, אלא יותר סדרת פאבליק אקסס. כלומר, לפני שיוטיוב ואינטרנט היה משהו היום, היה נפוץ בארצות הברית שאנשים יוצאים מהכבלים ורואים סוג של סדרות טלוויזיה שאנשים מייצרים. כלומר, תוכן מהבית, וכמובן שכל זה די גרוע כמו שזה נשמע, ולמרות שהעניין צבר פופולריות בשנות ה-70 עד ה-90, פאבליק אקסס הכיל סדרות זולות, דלות תקציב ומדי פעם אופנסיביות מדי לטלוויזיה, לרמה של שידורי עירום, אלימות גרפית והטרדה מינית בשידור חי. ג'וי ג'אנקשן היא בין הדוגמאות המפורסמות ואשכרה סדרה לילדים. היה מדובר בסדרה דלת תקציב עם דגשים נוצריים במעין סט מושכר וזול, שהיא בייסיקלי חיקוי של רחוב סומסום, רק עם מסרים להרצת ישו
בובות שנראות פרי יצירתו של קטול והשטן, וכמובן תמיד את אותו מנחה בשם רון בראון, שהוא מגיש כל פרק. אותו רון בראון או רונלד בראון הוא אדם מזעזע שלא היה צריך להיות עם ילדים, וזה כבר מתחיל רע, אבל נגיע לפירוטים של למה זה יותר רע אפילו איכשהו ממה שזה נשמע אחר כך. אז רק כדי להסביר את הסדרה, רונלד וויליאם בראון היה מנהל את כל המערכונים וסוחר את כל הבובות בסדרה לבד. הסטודיו שהוא שכר היה מוקף בילדים שהיו באים אליו עם ההורים שלהם, שהוא מדגיש את זה כסדרה חינוכית נוצרית. שכל זה חלק מבאמת משהו די נפוץ בארצות הברית, שיש פשוט סדרות לילדים, סטאר רחוב וסומסום עם דגשים נוצריים, והוא לא מי שהמציא את זה. סדרה שלו כמובן אבל הייתה די נוראית, היא נראית מפחיד מדי גם ככה, ופשוט באמת שכיום שום דבר בה לא עומד גם מבחינת הפקה. ואם זה לא מספיק, רובה עבודה לגמרי כי היא לא נשמרה מעולם כל כך טוב בשנות ה-80 שהיא שודרה. היא הכילה גם מספר שירים, מערכונים ועשרות פרקים שפשוט כיום לא ידוע איפה הם נמצאים, או תועדו או הקלטו אי פעם לרמה שכיום ניתן לראות אותם, כי פשוט אף אחד לא תיעד אותם בזמן שהם שודרו, כמו הרבה מאוד סדרות פאבליק אקסס שהיו בתקופה. אבל רונלד וויליאם בראון הוא בין האנשים הכי מסוכנים שאי פעם יצרו סדרת ילדים. בעידן שהאינטרנט הגיע וסדרות פאבליק אקסס החלו להיחקר מחדש לשם הנוסטלגיה, או פשוט מידע שלא היה זמין בתקופה, ב-2013 אנשים החלו להזכיר את ג'וי ג'אנקשן שוב, וזה כי רונלד וויליאם בראון ועוד בחור אחד בשם מייקל די ארנט, שמעולם לא עבד על ג'וי ג'אנקשן אבל כן קושר למקרה המדובר, נעצרו על חשד לניסיון, ואני לא צוחק, קניבליזם. הכתבות התייחסו לכך שלמרות שלא צוין זאת מעולם בהקשר לג'וי ג'אנקשן, באתר עברייני המין המשטרתי של פלורידה, השם של רונלד בראון מופיע בגין שליחת הודעות, שיתוף פורנוגרפית ילדים וכתיבת פסקאות שלמות בצ'אטים של MSN, על הרצון שלו לאכול, לטגן ולעקור איברים של ילדים קטנים ותינוקות כמין פטיש, ושב-2012 העניין כבר הגיע לידי המשטרה אחרי הטרדות קטינים חוזרות ונשנות. ורונלד ב-20 ליולי של אותה שנה, 2 עשורים לאחר יצירת ג'וי ג'אנקשן, קיבל מאסר עולם, מה שהשאיר אנשים לשאול על מה אנחנו לא ידענו אולי על כל 2 העשורים האלה מאז שהסדרה לא משודר בפאבליק אקסס, שבכנות לא חושפים לנו עוד את כל המידע לגבי מה קרה שם. ובמעבר למשהו פחות מזעזע, ואומנם כן שעוסק בדברים רציניים אבל וולסום, והאמת סדרה קלאסית בארץ, אני מדבר כמובן על היצירת מופת הכמעט נשכחת כיום בשם שלטיאל קוואק. שלטיאל קוואק היא סדרת אנימציה הולנדית ויפנית בו זמנית בהפקה משום מה איכשהו, המבוססת על מחזה הולנדי ישן שנוצר על ידי המחזאי ההולנדי המוכר הרמן בן ווין, ושודרה בחינוכית בארץ והפכה לסדרת קלט פה, למרות שחוץ מיפן, גרמניה והולנד הסדרה נשכחת לגמרי, למרות שהיא די הזויה ועדיין שווה לדבר עליה. הסדרה מספרת את הסיפור של ברווז בשם שלטיאל ומסע הגדילה שלו לעולם, לאחר שקצת שאחרי שבקע מהביצה שלו, כל המשפחה שלו מתה בתאונת דרכים, כי כמובן שברווזים נוהגים במכוניות וכולי. ואם זה לא מספיק, מול העיניים שלו, שפשוט חפרפרת נחמדה מאמצת אותו, ולכן עכשיו הוא צריך להסיק מסקנות על העולם בעצמו כילד עצמאי. והסדרה מספרת על ההתפתחות של שלטיאל, ואיך הוא מגיב לדברים שקורים סביבו, שכמו כל סדרת ילדים שמכבדת את עצמה, היא עוסקת בנושאים פוליטיים קשים ומסובכים, ששלטיאל נוסע בזמן קבוע, ובין הנושאים המדוברים הם מכילים בין השאר אפליית שחורים, ואיך לא, כפי שהרבה מכם בטוח מכירים, נאציזם. ארצנו אינה זקוקה למלך. כולנו יחד, כן, בכוחות משותפים נעלה את מפלגת העורבים הלאומית לשלטון, ובקולותיכם אבחר לנשיא המדינה. אני לא מאמין, זה טירוף ממש. כמובן שבגלל המחלוקות הסדרה שרדה לא יותר משנה, והיא שודרה רק בין 1989 ל-1990. ולמרות הנושאים של המוות והווייב המוזר האפל שמקושרים אליה בגלל הנושאים שלה, מלא מקומות כן ביטלו אותה כבר מוקדם יותר, שהפרקים פשוט הפסיקו להיות משודרים בה, בטענה שהייתה בוגרת מדי. אבל איכשהו אנחנו כישראלים קהל מתאים ובוגר מספיק בשביל לראות את שלטיאל קוואק.
הסדרה די מעניינת בכך שההכנסות אגב מהסדרה שהחינוכית השיג ועוד שטאפים ברחבי העולם שבאו משלטי על קוואק הלכו ליוניקף או ארגון זכויות האדם של האום שסבסד אותם למדינות עולם שלישי ברחבי העולם. אז למה שזה יהיה מחלוקת ולמה זה יהיה ברשימה של דברים fucked up? ובכן, מלא כעסו על איך הסדרה מאוד ישירה, ובארץ גם מבחינים בזה שרבים קוראים לה נאצית בגלל סדרה של 4 פרקים שבה הדמות של העורב הממורמר בסדרה מנצל את המשבר במדינה שלו, מכיר מפלגת עורבי הצדק ומתחיל להשתלט על המדינה עם פשיזם, בעוד שהוא שולח את שלטיאל והחפרפרת מחוץ למדינה ומתחיל לעשות סלקציות במדינה. ואם זה לא מספיק, עוד קוראים לו עורב דולף, וכן, קצת יכול להבין למה אנשים יקרו את הביקורת הברורה פה לדרך הלא נכונה או יחשבו שזה באמת סדרה נאצית. אבל פה זה לא נגמר. אם זה לא מספיק, החברה של שלטיאל כל הסדרה היא עבדית שחורה שברחה ממדינה שבה יש סחר של ברווזים לבנים בברווזים שחורים. רואים באמת את שלטיאל גודל מיד אגואיסט וגזען שלא יודע להסתדר בעולם, לבסוף אדם אוהב שדואג לאחרים ולחברה השחורה שלו, הוא בעל דעות ותפיסות עולם עצמאיות ובוגרות, שאפילו נכנס לריבים שונים וסוג של דרמות במהלך הסדרה, עם כל מיני אנשים שפגעו בחברים שלו ועשו להם אפליה. סדרה מדהימה שלא אך פלא חלק מהסיבה שהיא מקסימה, זה שלא ישר בחרו לבטל אותה על הרגעים שבאמת קצת בעייתים לסדרת ילדים, שאומנם גרמו לדיבובים שלמים של הסדרה להיאסר לצפייה במין וייב שכל העובדה שהסדרה שודרה היא מין פדיחה, אבל באופן אירוני הדיבוב היפני המקורי גם אחד מהם, אבל הסדרה כן שודרה פה בארץ רגיל, אז היי, סדרת קלט. אבל עדיין כל זה חייב כי מדובר בנשימת אוויר נוחה לסדרת ילדים לא מעצבנת, ושכל הפרקים זמינים בעברית עוד ביוטיוב, ושאין שום תכנון לחינוכית להחזיר את זה כיום, כי זה לא יחשב חינוכי היום, אלא מקום פתח נוסף ללקרוא לדולף היטלר שוב, ולקרוא שהחינוכית תומכים בנאציזם ובעוד כל מיני דברים שהם fucked up, ואני לגמרי על זה שהסדרה לא תחזור, כי היא פשוט לא הייתה מחזיקה כיום, בטח ובטח תחת תרבות הביטול המודרנית. יפן היא בין המדינות עם תעשיות המדיה הכי חזקות בעולם. שאני עם המגפה העולמית כבר וכולנו מודעים לסדרות יפניות. שאני אומר מוזר ויפני זה הולך יד ביד לרמה שדי ברור שיפן לא תצא מוגנת מרשימה כזאת. אבל יש דוגמה אחת ספציפית לסדרה יפנית שנכנסה למחלוקת. ספציפית סדרת פעוטות. מקרה שדי נשכח במערב חוץ מכמה כתבות, סרטונים ואינפודאמפס באתרים שונים, אבל היה סקנדל שאכן קרה והראה סדרת פעוטות. סדרה שהייתה אמורה להיות סדרת בוקר לילדים קטנים לראות לפני שהם הולכים לגן, ושהסדרה שהקונספט שלה הוא לא כזה נורא, אבל פשוט די מצחיק ומזעזע בו זמנית מה שהסדרה הייתה מעורבת בו. אז מבורי TV הייתה תוכנית טלוויזיה של ריקודים ששרדה רק שנה ושודרה ב-2014 בכל רחבי יפן. תוכנית פריים טיים זולה שהקונספט שלה זה פשוט להרקיד את הפעוטות בבית ולתת להם אנרגיות, שהרשימת שירים תמיד נורא בייסיק והכל מצולם באולפן בלי הרבה עריכה לפני שעולה אשכרה לטלוויזיה בשידורים חוזרים קיצוניים, כדי למלא מקום במקום לעשות פרסומות בערוץ שבו כל פרסומת היא בעיה שתביא את הפוד שלך להגיד אבא שלי רייך שמיני כי לא קנה לי מרשמלו זוהר בחושר בצבע ירוק. זה פשוט למלא מקום. כל הסדרה היא פשוט מנחה יפנית זקנה בשם ססוגה מינאמי שמתלבשת בפיג'מות מוגזמות ומרקידה את הילדים, אבל תקרית אחת בפרק הייתה שססוגה מינאמי הגיעה לאולפן בפיג'מה שרשום עליה באנגלית אני אוהבת להזדיין. וגם אני מאוד אוהבת זין, ושהילדים בני 4 שהעלו לאולפן הונחו כולם ללבוש חולצות אימו של נירוונה וזהו. תוכנית שלמה שזה היה בה ושודר כמה ימים שלמים בשידורים חוזרים עד שכתבות בחול עלו על האופסי הזה והסדרה הפסיקה פשוט להיות משודרת וזה הכל. כמובן שהיה מדובר במישהו בהפקה שעשה את כל המתיחה הזאת שדווקא בסוף את כולם, ודי ידוע שהדבר פשוט עבר בגלל סדרה של טעויות שססוגה מינאמי לא אחראית עליהן בעצמה. למעשה היא מעולם לא דיברה אנגלית והתקרית היא מה שהרס לקריירה של עשרות שנים. אבל עדיין העובדה שהדבר שודר, שהסדרה עברה כל כך מהצנזורה שדבר כזה היה משודר למאות אלפי צופים, ברובם פעוטות ועוד כמה ימים בשידורים חוזרים, היא דבר די מדאיג. שמי יודע מה היה עוד בהפקה שססוגה מינאמי שכל הזהות שלה שוריה בתקרית עושה עדיין הרקדות, ולפני שנה אף ביקרה בשכנים שלנו בירדן לעשות הרקדה במחנה פליטים. אבל הקריירה שלה לגמרי מחוץ ליפן כרגע, וזה מהסיבה שמחוץ ליפן לא בדיוק מכירים אותה, ובכל מדינה אחרת היא יכולה לברוח בדיוק מהתקרית. כשהכל מסביב שוב נראה כה עצוב
מופיעה אז ילדה ושמה ג'י מגיעה לה מינקי מומו היא עוד סדרה יפנית ואחת שלמעשה שודרה גם בארצנו הצנועה בסוף שנות ה-80 תחת השם הנסיכה הקוסמת ג'י. אז מינקי מומו אומנם סדרה לילדים ואחת שמכילה לבבות, ורוד, נסיכות ובקצרה מאוד מסווגת כסדרת אנימה לילדות. היא סדרה שלמעשה לא הייתה מביישת את כל סדרות סרטי הצעקה, אבל מכמה שהיא מבהילה ומאוד בצדק אנשים שמדברים בתכלס ולא רק מה שהיא מציגה. אז מינקי מומו היא לא רק סדרה שהפכה לקלט ביפן, היא הפכה לקלט בגלל שמועה שהיא מקוללת. והאגדה אורבנית שטוען שהיא גרמה למוות של מאות אנשים ברעידת אדמה, מה שכמובן בולשיט גמור, אבל מתחבר למשהו מאוד רעיל ופאקד אפ שמקולל עליו, שכן, אני לא צוחק. הסיפור נעשה הגיוני, שנכנסים לפרטים יותר ומבינים למה האשימו את הסדרה בכללה. אז מינקי מומו היא סדרת מג'יקל גירס, אני סטייל סטיילור מון, רק עוד לפני שסיילור מון היה דבר שמספרת על ג'י, נסיכה חייזרית בת 12 שמגיעה מארץ הדמיון בחלל אל כדור הארץ מפני שהכוכב שלה פשוט עומד להיכחד. וכן, זה לגמרי וייבים של סופרמן רק בוורוד וילדה בת 12 שמצילה את העולם ומשום מה נשאר למשפחה רנדומלית ופשוט הופכת להיות הבת שלהם סתם ככה כי אמרה כך. Now be a good girl, Gigi, and help your mother run the shop while I'm in Africa. I'm so proud of you, Papa, for helping those poor leopards get well. And I'm proud of you and Mama. Well, bye. Goodbye, dear. Take care. What the? I don't remember having a daughter before. Huh. I guess I just forgot. עכשיו למה הסדרה המטופשת הזאת כל כך הפכה למקוללת? ובכן, חוץ מהרום פה ושם וכל הדברים הדי רגילים להיות פקדה בסדרות ילדים בתקופה, זה משחק גם על טרופ של העובדה שהסדרה נוצרה למען יצירת מרצ'נדייז וצעצועים, והייתה בעלת מחלוקת עם החברה אשי פרודקשן, שלטענת יוצרי הסדרה גנבה מהם כסף והרסה את הסדרה של מינקי מומו. מכך הסדרה נגמרת באופן שבו מינקי מומו פשוט מפסידה בקרב מול דבר שגורם לה לאבד את הכוחות שלה. כולם, מינקי לא יותר גיבורת על. פרק אחרי והאחרון שמסיים את כל העלילה מציג את מינקי מומו מחפשת משמעות. היא מתהלכת ברחוב ואז פשוט בלי שום הקשר לעלילה, בלי שנבל אפילו יעשה את זה אלא סתם כי זה קורה, מגיעה מסעית כבדה ופשוט דורסת אותה. מסעית שסטתה מהמסלול וממנה נופלים מלא צעצועים. באופן אירוני, מרצ'נדייז שנמכר בידי חברת אשי. מינקי מומו פשוט מתה בלי הסבר, ולסוף מחורטט ולא קשור של 2 דקות של כדי איכשהו למכור את זה כחינוכי, שבו מינקי מומו משום מה, אחרי הדריסה, נשלחת בחזרה לכוכב שלה שהיא נולד מחדש עם כל הזיכרונות מעבר, שכן, למקרה שאתם טועים, זה גם לא מתחבר לעלילה בשום דרך שהיא, וחורטט כדי שיהיה חינוכי ואוכל להיות משודר מלכתחילה, בגלל הסטנדרטים היפניים של מה שמשודר בטלוויזיה, וכביכול מרכאות ועוד מרכאות עליהן, סוף טוב. כמובן שהסדרה שהגיעה אפילו לישראל נהפכה לנושא די שנוי במחלוקת. ביפן מלא ערוצים נמנעו מלשדר את הפרק האחרון, וכמובן שיפן כמדינה שדי פגיעה בנושא רעידות אדמה, צונאמי וכדומה, הייתה בתקופה שבה 5 רעידות אדמה שונות הכו חלקים גדולים בכל אזור קנטו, או בקצת יותר ברור טוקיו וכל מה שמסביבה. וכמובן שלמרות שרק קצת נהרגו ויפן עמדה בדרך הקשה להתמודד עם רעידות אדמה, הפרק היה עניין תקשורתי ענק לא פחות, וזה יצר שילוב בין השניים, שמלא מקשרים את העובדה שהרעידה קרתה והרגה עשרות אנשים לאווירה הרעה שהפרק כביכול שחרר לאוויר, משהו שכמובן בולשיט מוחלט, אבל הדרך של אנשים להתמודד עם פאניקה, ברובם ילדים שנחשפו למשהו שכנראה לא היו צריכים לראות בטלוויזיה. "1973 הייתה השנה שיפן יצרה את בין שירי הפופ הכי מפורסמים שאי פעם יהיו בה. קיוטי אני היה שיר פופ מאוד פרי תקופתו, עם זמרת בשם יוקו מייקאווה ששרה אותו. שיר שזכה להרבה מאוד חידושים, מה שאני עם סדרות אנימציה שלמות שההיילייט שלהן הוא שיר הפתיחה, ואפילו ביצוע ב-2004 של הזמרת היפנית האגדית קודה קומי, שתחשבו על זה כמו על בריטני ספירס רק יפנית ובעלת קריירה שעוד עומדת. קיוטי אני כשיר היה שיר איקוני וקליט ואישית בין החשיפות שלי ליפן, ואחד מהשירים שהכי נתקעו אותי אי פעם והכניסו אותי למוזיקה יפנית.
אבל הקטע הוא שהשיר של קיוטי אני הוא זה שמדובר בשיר שבהם סדרת אנימציה לילדים, אחת שמכילה אלימות לא קטנה שכבר יש רמיזה מינית בשם, ונועדה ככל קיומה בשנות ה-73 להיות סדרה פמיניסטית שתהיה בין סדרות גיבורות העל הראשונות ביפן, על בחורה גיבורה לפחות, שבמקום להיות אלמה במצוקה שאיזה גבר מציל, שכל פרק היא אישה בבית. הסדרה מדברת באופן ביקורתי על כמובן היאקוזה, בשנות ה-70 לפחות, ומציגה איתם כארגון בשם פנתרקלו, ארגון שוביניסטי עשיר שמנצל אנשים ומוכר אותם לעבדות, שכולו מנוהל על ידי מפלצת בעלת אותו השם. פנתרקלו הוא יצור קמצן חרמן שלא רוצה שום דבר נוסף חוץ מהשלטת טרור במדינה, והתייחסות ישירה לכך ששנות ה-70 היו שנות כלכלת הבועה ביפן, שנים שבה הכלכלה היפנית גדלה ב10% כל שנה והייתה בבין הבומים הכלכליים הכי גדולים של כל מדינה בהיסטוריה, מה שכמובן הוביל למלא חמדנות וקפיטליזם על סטרואידים וניצול עובדים רב, ואומנם זה נשמע די אפל לסדרה, אבל ילדים ביפן בהחלט שמו לב לזה בתקופה, והסדרה לא בעייתית מזה, אלא בגלל שגיבורה אישה בשם אני קיסרגי. אני הייתה בת 17 ומשום מה הייתה גם נוצרית קתולית אדוקה. אביה חולה סרטן, ויום אחד שאביה במיטת המוות שלו היא מגלה שהיא לא סתם איזה בת אדם, אלא שהיא גיבורת על. ולא סתם גיבורת על, האנדרואיד שכל מטרת קיומו הייתה להגן על יפן מפנתרקלו, כאשר לפחות הם התחזקו מדי. ג'יזוס, עדיף לגלות שאת הקונדום קרוע. בכל מקרה, כיום דברים כאלה קלישאתיים, ואי אפשר לקראת אותם ברצינות, ונראה שהמפיקים של קיוטי אני בגו נגאי ידעו את זה, ולכן הם עשו את כל זה בדרך מטופשת בכוונה שלא לוקחת את עצמה יותר מדי באג'יות. אבל בסדר, קיוטי אני גיבורת על, אז מה הכוחות שלה? ובכן, קיוטי אני גיבורת על שמיומנת במלא אומנויות לחימה שמובנות אצלה אוטומטית בלי שאפילו למדה אותן אי פעם. היא מיומנת בלחימה עם חרב וסייף, וכנראה החולשה הכי איקונית ובמפתיע אחת שעברה כסדרת ילדים, אבל הבעיה העיקרית שלה זה שבמהלך הקרב שהיא נרגשת ומתקשה יותר מדי, כך גם הבגדים שלה נעלמים לאט לאט. כל פרק של הסדרה נע לפי פורמולה פשוטה. יש נושא של הפרק שהוא בדרך כלל הדברים שפנתרקלו, שמתברר שלו גם כוחו להשתלט על דברים עושה, הוא מסתלט עליהם ומשתמש בהם לתקיפה של אני. הוא נגמר בגיבורה קיוטי אני האישה שתמיד מצליחה לנצח את הנבל בסוף הפרק ומוכיחה שיהיה אישה עצמאית וחזקה, בעולם שבו כל סדרה אחרת הייתה מציגה בחורה יפה ובלונדינית כמוה כעלמה במצוקה חסרת אישיות. עכשיו, כל העניין של סדרות עם נבל מרושע שמנצחים בכל פרק מחדש בדרכים שונות נשמע קלישאתי, אבל מדובר בשנות ה-70 שקלישאות לא היו מה שהן היום, ולא היו סדרות אנימציה כאלה אלימות, למרות שעירום בגלל יחס תרבותי לפורנוגרפיה ביפן כן היה. בשלב מסוים אבל נראה שהיוצרים אפילו מתחילים להבין שאנשים קולטים את הקונספט של יצא מנצחת ולא נרגשים מזה יותר ואין מחלוקות על זה, אז הסדרה נעשית יותר ויותר דרמטית בצנות הקרב, שהן יותר אלימות, עם יותר דם, אך עם זאת מוסיפה הרבה יותר בדיחות ועושה את פנתרקלו כיותר מנבל רציני רוצח הבאות לנבל מטופש ולא אינטליגנט ביוחד שמבזבז את כל הכסף שלו וסוחר מפלצות עם יכולות מוזרות ומגוחכות. כמו פרק אחד שהיה בו נבל או נבלה שהתפקיד שלה היה להילחם דרך ידיים שהיא שולחת מהציצים שלה. וכן, זה עבר לילדים שזמנים היו שונים, אבל כמובן שכל המטרה של זה לא הייתה בדיוק כי היוצרים חשבו בוא נחרמן ילדי יסודי, אלא יותר להצחיק, להיות אבסורדים וליצור פרובוקציות. ובעולם שקיוטי אני זכתה ל4 רימיקים שונים אחרי זה, והשיר שהוא בריפט אצלי בספוטיפיי עכשיו, אני יכול מאוד להגיד שבתכלס עבד להם. ובמקום השלישי יש לנו את פפרמנט פארק, או גן הננה, בעברית מופשטת, שהיא פשוט סדרת ילדים שנמכרה ב-DVDs שונים ברחבי ארצות הברית בתחילת שנות ה-90, סדרה שהיא כנראה חיקוי זול ומכוון של רחוב סומסום, ולא שודרה בטלוויזיה רגילה מסיבות ברורות, ומהסיבה שחברת ההוצאה טלווידיקס פרודקשן היא לא השם הכי מוכר שיש ליצרנית סדרות ילדים. ולמעשה, לא רק לא כל כך מוכרת, אלא חברה קטנה שנזכרה עקב בעיות בתקציב, וזה מאוד מתבטא בסדרה שהם יצרו שנראית נורא זולה, מפחידה, ומשהו שיותר מסמל פרודיה מפחידה לסדרת ילדים. Pigo, wait a minute! Now, how am I going to explain the number 6? הסדרה, כפי שניתן לראות במבט אחד, היא סדרה שאינה מתאימה לילדים אפילו לרגע. בין המראה הנורא והזול שכנראה יגרום לכל ילד להסתכל הצידה,
שיש בובות שאמורות לדמות פרצוף של בן אדם אמיתי, אבל בתצורה זולה ממש, שהדגש הוא שהן תמיד מסתכלות למסך, כדאי להיות הקריינים שתראו בכל רגע ורגע. ויש בובות של חיות כגון דינוזאורים בסדרה, רק עם גוף של בובות אנושיות, ובאמת שנותר לחשוב מה עבר ליוצרים שם, שחשבו שדבר כזה ירוויח להם כסף, ושילדים ייהנו ממנו. העריכה עצמה בסדרה זולה גם לתקופתה, ונראה שבמפתיע הקריינות עצמה היא לא פחות נוראית מהבובות, שיש שכל דמות מדברת היא אינה על ידי מדובב, והיא פשוט קולות צרודים ומכוערים כל רגע ורגע. Maybe your friends can't come over to play. You could ask your mom to get some bubble liquid. And you can make some bubbles like this. Watch! Wee, whoa, look at mine. Mine's pretty. Yeah, All the that's colors and great. everything. Oh, look. Gosh. יש כל מיני אמנים קטנים כמו קוסמים או שחקנים, ברובם ניצבים, שבאים לדבר בסדרה כחלק מכביכול לימוד הקהל בבית על העולם. והסדרה כמובן מכילה עם כל זה מעברים ומערכונים שלמים של דמויות שפשוט מופיעות ללא קונטקסט. כדי כנראה לדמות את המעברונים הקצרים ברחוב סום, רק שבגלל שההפקה נוראית, הן מוסיפות לפחד שהסדרה מעבירה בכל ילד שיצפה בה. Spending my money and trying to be funny for reasons I must have forgot. So blue. הסדרה כמובן, למרות שמכילה 6 פרקים בודדים, הפכה למים אינטרנטי ידוע. והדוגמה הכי מפורסמת כנראה שיש לסדרת ילדים ישנה, מקוללת ומפחידה, הוא למעשה סדרת האימה האמריקנית Channel Zero. עשתה שהעונה הראשונה שלה תהיה מבוססת על הקונספט הזה, שפארק הננה והקריפיפסטה המפורסמת קנדל קוב, הן הבסיס הברור ביותר ליצירת סדרה שמדברת על סדרה אחרת נוראית ומפחידה לילדים. צפון קוריאה היא כנראה החברה הכי מבודדת שקיימת בעולם. אם לא מדברים על שבטים נידחים או קהילות דתיות סגורות לחלוטין, יש מדינה עם מעל 20 מיליון אנשים שחיה בבידוד מתמיד מהעולם החיצון. צפון קוריאה היא מדינה בעלת כמות די מפתיעה של חיקויים בעל מדיה שאנו רגילים אליה פה, בין אם זה קולנוע צפון קוריאני שאכן דבר קטן שקיים, או תעשיית האנימציה שלצפון קוריאה אכן יש. סדרות אנימציה שברובן עבודות כאמות לילדים בכמות מטורפת, וצפון קוריאה פסתה שיתוף פעולה פעם אחת עם סטודיו אנימציה צרפתי, ויש שמועות רבות על כך שצפון קוריאה אפילו מחכה אנימה. מה שנשמע מופרך ומכיל קונספירציה שלמה סביבו, שרובה מסתמכת על הטענה הדי מופרכת שחלק מהאזרחים היפנים שנחטפו למדינה היו אומני מנגה באמת. אבל בין כל העובדות המטורפות האלה על המדיה בצפון קוריאה, סדרת האנימציה הכי מוכרת, מוערכת ואחת שדלפה קבוע מחוץ למדינה היא סדרת אנימציה מ-1977 בשם סנאי וקיפוד, שהיא בדיוק מה שתצפו מצפון קוריאה לייצר. האנימציה עצמה במפתיע לא כזאת רעה, אבל זה כנראה כי עובדי האנימציה די עובדים לפרך כדי להגיע לרמה כזאת במדינה בלי שקל על התחת. הסדרה היא פרופגנדה שמציגה את הסנאי והקיפוד כחיילים אמיצים, יעני צפון קוריאה, שנלחמים בעכברים או הדרום המפותח, הסמורים היפנים, הזאבים האמריקאים וכמובן הדוב שמייצג את רוסיה שפעם עזר לסנאי והקיפוד ואז השתכר על הדרך ועכשיו מעין דמות תקועה לא טובה ולא רעה פשוט נמצאת שם. עכשיו כמובן בגלל שמדינה שאין בה הכרת האחר כי אין אותו, סנאי וקיפוד היא למעשה סדרת ילדים מצליחה בטירוף בצפון קוריאה, בסוג של גיבורי העל סטייל המרוול דיסי לילדים שיש שם, שכל ילד צפון קוריאני בערך מכיר, וזה בהנחה שהוא כמובן בעל גישה כלשהי בכלל לחשמל. הסדרה עצמה כמובן בגלל סטנדרטים שונים, אלימה ותמיד נגמרת במסר טוב אבל. שהדמות אכן מתפתחות במהלך הסדרה עם אישיות שונה, אבל כמובן שהסדרה מכילה דם, אלימות גרפית, רובים, והיא די רצינית לסדרת ילדים ועוד יותר לא נוח שכל זה שודר באמת גם לילדי גן, שאפילו האינטרנט השיג ארכיון של הפרקים דרך חברת הפקה צרפתית שהיה לה קשרים בעצם לייצור. כשזה הגיע לאינטרנט נעשה לה דיבוב מלא באנגלית על ידי משתמשים שונים, דיבוב שקיים עוד באינטרנט, ולמרות שזה לא שונה בהרבה כל כך מסדרות התעמולה ליעדים האמריקאיות הגזעניות שהיו קיימות בעידן חסר פוליטיקלי קורקט בשנות ה-50 או אפילו לפני זה במלחמת העולם השנייה, שגזענות לא הדבר שנתפס רע ובצדק כמו שהוא היום, אבל זה לא היה מזמן וזה דבר אמריקאי ומערבי פתאום לעשות אנימציות עם מסרים טובים שאשכרה מתבססות על מוסר, וצפון קוריאה היא בדיוק שום דבר מהדברים האלה.
מי היה מאמין שבין הנושאים הכי קשים ומסובכים בעולם מתקיים במדינה הקטנה שלנו, במיוחד עכשיו שאנחנו בעת מלחמה מול ארגון הטרור חמאס, ויש יותר מקום לדבר על ההיסטוריה ודברים שקושרו לארגון, וביניהם סדרת הילדים המפורסמת שנוצרה בידי החמאס. סדרת התעמולה כנראה הכי מפורסמת בהיסטוריה, ואחת שהובילה ליירוט שלם של ישראל על התחנת לוויין ששידרה אותה. אז בשנה לא ידועה החלה שידורה של תוכנית רדיו מצליחה ברשות הפלסטינית בשם אובן וענפים. סדרת רדיו שלמרות המעט מידע שקיים עליה באינטרנט, ידוע שכל פרק שלה נמשך כ-85 דקות, ושהסדרה שודרה כל ימי שישי, והייתה נורא פופולרית ברשות הפלסטינית, והנחתה בין השאר על מסרים אנטישמיים ואנטי-מערביים, וזה כמובן לא עזר להרגיע את העניינים כאשר מדינת ישראל נהגה לשבש את שידוריה מפחד להתקוממות שהיא תגרום. תוכנית הרדיו נוהלה על ידי בחור אחד בשם הזים אל-שווארי, שמאוחר יותר היה יוצר של סדרת טלוויזיה מפורסמת בשם חלוצי המחר. הסדרה עוקבת על ילדה מנחה בשם שרה ברוום, שהייתה ילדה שהייתה זמרת מצליחה מאוד ברשות הפלסטינית, עם שנאה רצינית לישראל, עקב כך שבזמן מלחמה יצא לה לראות בין השאר טילים שהורסים בתים של אנשים וקרובים שלה מתים בעזה. עכשיו לפני שאני מתחיל לציין את כל הבעיות הגזעניות שהמפיקים עושים בסדרה ומשתמשים בילדים כדי לנצל את המסר, חשוב לציין שהסדרה הייתה לפי רבים הגרסה הפלסטינאית של רחוב סומסום, בכך שעודדה דברים כמו עשיית ספורט, אכילה בריאה ולכבד משפחה, אבל כמובן שהכילה גם מסרים שהם נורא זוועתיים, שהובילו לכך שהיא תרד מהאוויר ב-2009 אחרי כל הפרופגנדה שנמצאת בה, ופלוס תביעה מדיסני עקב כך שהסדרה השתמשה בדמות של לבושה כמו מיקי מאוס וקרא לו פרפור, וכזה מן הסתם בניגוד לרצון שלהם. עכשיו מה בדיוק הייתה הסדרה? ובכן זה נשמע יותר כמו סוג של קריפי פסטה מגוחכת מאשר סדרה אמיתית. עכשיו הסדרה מציגה את בין הנושאים הקשים ביותר לילדים, אז לכן בלתי אפשרי לא לשים את הסדרה ברשימה, ואני לא עצרתי את החדשות, אני רק מדווח עליהן. אוקיי, חלוצי המחר הייתה סדרת טלוויזיה פלסטינאית ששודרה בערוץ הרשמי של החמאס, ולכן לא מפתיע שהכילה הודעות שתומכות בטרור ובקיצוניות אסלאמית. הסדרה החלה את שידוריה ב-2007, וידועה באופן המזוויע שהיא מציגה בו אמריקאים ויהודים, והעובדה שהיא מלמדת ילדים איך לרצוח יהודים במפורש ברוב הפרקים, ואיך לבצע מעשי טרור ולמות כשהיד. ומבצעת עוד טקטיקות שמכלילות את כל היהודים ואת כל העולם המערבי. كنت خايفة وخايفة انك تموتي وخلاص تروحي من الدنيا ولا لا ما كنت خايفة كنت اتمنى بهذا السبب ان شاء الله حتى يعني دعاء طفلة صغيرة لما تزوج منها كم عمرك دعاء 10 سنوات ما شاء الله. שנעים בין דברים כמו היהודים אכלו לי את השיעורי בית ליהודים רצחו את ההורים שלי. הפרק הכי מפורסם מהסדרה מכיל את מיקי מאוס, פרפור, שמחזיק במפתח לארץ ישראל שקיבל מסבא שלו, שמן הסתם נהרג אחרי קליע שקיבל בבטן מהיהודים המרושעים, שגם גונבים לו את המפתח, ולכן פרפור הולך למחסום ומתחיל לריב עם ישראלים לגבי המפתח, ונדקר למוות על ידי גורם מהממשלה פה. עכשיו, אני לא שם את הסדרות בשביל אג'נדה פוליטית או משהו במיוחד עכשיו, אבל תודו שלא משנה אפילו הרגש שנובע מהמצב כרגע, זה פשוט טרגדיה שסדרה כמו זאת שודרה בכלל לקהל כמו ילדי גן. ואם ישב פה על כל פעם שהיה פרק גזעני או אנטי מערבי, אנטישמי, אז נהיה פה באמת לנצח. יש פרקים בסדרה עם שמות מפתים כמו פרפור והאק-47 ופרפור והיהודי, או הסוד נגד דנמרק, אבל למעשה, הסדרה הכילה גם בין כל שאר הגזענות המזוויעה, גם תלונות על התעללות בבעלי חיים בין השאר. ואני צריך להסביר, אוקיי, אחרי המוות האנימה הנורא עצוב של פרפור, נכנסה דמות חדשה לסדרה בשם נהול, שבא בשביל להראות לילדים איך לא מתנהגים בגן החיות, רק שהוא השקע הדגים, אז נהול הולך לגן החיות ופשוט מתגרה בהם. הוא לוקח חתולים מהזנב שלהם ומתחיל לנער ולהעיף אותם באוויר, או עובדה שהוא זורק אבנים על כלוב אריות. מה שמן הסתם הדרך הכי דבוקה ללמד ילדים נגד התעללות בבעלי חיים, אשכרה להדגים אותה ולהראות אותה כדבר מצחיק בטלוויזיה. הסדרה כמובן מאוד שנויה במחלוקת, בין אם זה כל בעצם מה שקורה שם ליהודים, מה שקורה שם למערב, הקריאות שם לרצח, החוסר מוסר מוחלט שמלומד לילדים, ומגוון רב במיוחד של אגודות, ניסו להוריד אותה מהאוויר, ובסוף לאחר הרבה מאוד חובות שבאמת הסטודיו נכנס אליהם, וכולל הפצצות ישראליות שונות על מוקדים של החמאס, הסדרה ירדה.
אין ספק שחלוצי המחר היא סדרת היעדים הכי גרועה ששודרה בהיסטוריה, ולצערנו משהו שכל האידיאולוגיה שלו נתפסת כאמינה עד עכשיו, כל עוד היא נגד ישראל כמובן.